זו שיגורים! ונפילות בשטח פתוח. מסי משגר עוד פצצה וכובש לחיבור. מלחמה על המגרש וגם על הכדור. כל העולם בחגיגת כדורגל אחת, רק ישראל אלופת העולם בכמעט. רונלדו בא במזרתי עם גמל, הקרמה תשלם ללמין ימל. גם טורקיה וירדן, עיראק וגם סעודיה, הלוואי היה לנו חלוץ כמו דני אבדיה. זה לא חרוף בכלל. אהלן משגר טיל איזה שער אדיר, על כפר דלו שמעו גם בארץ עיר. בלינגרם בלי התראה משחרר פצצת מצרר, אבל קורטואה בשער ביירות נהדר. מסי משגר עוד פצצה וכובש לחיבור. מלחמה